שלום לכולם וברוכים הבאים. היום אנחנו צוללים לרעיון שמתפתח לנו ממש מתחת לאף. היכולת לבנות תהליכים טכנולוגיים שלמים, אוטומציות לעסק, ובלי לכתוב שורת קוד אחת. אנחנו הולכים לדבר על החומרים שקיבלנו לגבי no-code ו-low-code. אהלן. כן, זה באמת תחום מרתק, סוג של מהפכה שקטה. בעצם מדובר בכלים איך להגיד? נותנים לנו דרך ויזואלית לבנות דברים. ויזואלית. כן, ממש גוררים בלוקים על המסך, מחברים ביניהם בחצים, מגדירים מה כל חלק עושה, והכל בלי לגעת בקוד עצמו. זה פותח את העולם הזה לקהל עצום, שעד היום היה כאילו מחוץ למשחק. אנשים בלי רקע טכני. זה בדיוק מה שתפס אותי בחומרים האלה. זאת אומרת, הטכנולוגיה פתאום הופכת להרבה יותר נגישה. היכולת לחדש, לייעל תהליכים, זה כבר לא רק הדומיין של המפתחים, של הטכנולוגים, זה ממש משנה את הכללים. בהחלט, וכדאי אולי לעשות סדר קטן במושגים, כי גם החומרים מדגישים את ההבדל בין no-code ל-low-code. נכון. low-code, לעומת זאת, זה קצת אחרת. עדיין העבודה היא בעיקרה ויזואלית, אבל יש שם יותר גמישות. אפשר לשלב קטעי קוד קצרים כשצריך משהו מורכב יותר. אוקיי. המקורות אפילו הזכירו את המונח וייב קודינג בהקשר הזה, שזה בעצם השילוב הזה של קלות שימוש עם אפשרות להרחבה כשצריך. הבנתי. אז בואי נדבר תכלס, על היתרונות. החומרים מצביעים על כמה דברים מאוד ברורים. למשל, המהירות והיעילות. פתאום אפשר להרים משהו בשעות, אולי ימים, במקום לחכות שבועות או חודשים לפיתוח. אבל רגע, זה לא פתח פתרונות חפיף כאלה. זו שאלה טובה, והחומרים רומזים על זה כשמדברים על הצורך בתכנון ותחזוקה. זאת אומרת, היתרון במהירות הוא אדיר, אין ספק. הוא מאפשר לך לבדוק רעיונות מהר, להגיב לשוק זריז, וזה גם מקדם חדשנות פנימית בארגון, וכן, חוסך המון בעלויות פיתוח. אוקיי. אבל זה לא קסם, זה דורש משמעת. צריך לתכנן נכון, להבין איפה הגבולות של הכלים האלה. ואיפה באמת רואים את זה בפועל? איזה שימושים קונקרטיים עלו מהחומרים שבדקנו? השימושים הם, ממש מגוונים. ראינו שם דוגמאות בתחום השיווק, למשל. כמו מה? כמו בניית קמפיינים אוטומטיים במייל או ברשתות חברתיות שמגיבים לפעולות של הלקוח, תהליכי מחירה נגיד, ניהול לידים, חיבור אוטומטי של ה-CRM למערכות אחרות, שירות לקוחות כמובן, צ'טבוטים חכמים שאפשר לבנות בלי קוד, ואפילו אפליקציות פנימיות לארגון. אפליקציות פנימיות? כן, דברים כמו מערכת לניהול משימות, מעקב פרויקטים, אישורי חופשה, דברים שפעם דרשו פיתוח יהודי, והחומרים גם הזכירו שמות ספציפיים כמו זייפייר או מייק, שהם אלופים בלחבר אפליקציות שונות אחת לשנייה, או איירטייבל שמאפשר לבנות בסיסי נתונים סופר גמישים. כן, הזכירו שם גם סיפור דוגמה מעניין על עסק קטן של e-commerce. נכון, זו הייתה דוגמה ממש טובה שממחישה את הכוח. עסק קטן שטבע בעבודה ידנית של ניהול הזמנות, מעקב מלאי וכל זה. מוכר. אז הם השתמשו ב-Airtable כדי לרכז את כל המידע, ובזאפייר כדי ליצור מה שנקרא זאפים, מין אוטומציות קטנות כאלה. הזאפים האלה חיברו אוטומטית את החנות אונליין שלהם למערכת ניהול המלאי, וגם למערכת ששולחת מיילים ללקוחות על סטטוס ההזמנה. והתוצאות? לפי מה שדווח שם, פחות טעויות אנוש. הצוות התפנה למשימות אחרות, שירות הלקוח השתפר, ובסוף גם המחירות עלו. זה נשמע כמעט טוב מכדי להיות אמיתי. בטח יש גם אתגלים, נכון? איפה הקשיים שהמקורות ציינו? בהחלט יש אתגלים. קודם כל, מורכבות. לא כל תהליך עסקי אפשר לבנות רק עם no-code. במיוחד מערכות ליבה מאוד מסובכות. יש גבול. אוקיי. דבר שני, וזה חשוב, התלות בפלטפורמה חיצונית. צריך לוודא שהיא מאובטחת, שהיא עומדת בתקנים. אי אפשר להקל ראש בהבטחת מידע. זאת אומרת, זה לא פשוט לבנות ולשכוח. עניין ההבטחה והתחזוקה הוא קריטי פה. בדיוק. החומרים ממש מדגישים את זה. כמו כל מערכת טכנולוגית, גם אוטומציות no-code דורשות בדיקה שוטפת, עדכונים, התאמות, עם מערכות אחרות שהן מחוברות אליהן משתנות. זה דורש מישהו שיהיה אחראי, שיפקח, גם אם אין פה פיתוח קלאסי. ועם כבר אחריות, עלו שם גם כמה טיפים ליישום נכון? משהו לגבי להתחיל בקטן? נכון מאוד. להתחיל בקטן זה טיפ מרכזי.
לבחור תהליך ספציפי, לא מורכב מדי, להוכיח היתכנות, ללמוד מהתהליך. הגיוני? וגם להגדיר מטרות ברורות לפני שמתחילים. מה בדיוק רוצים להשיג? מה ה-KPI? ולוודא שתשתית הנתונים הבסיסית מסודרת לפני שמתחילים לחבר הכל אוטומטית. אוקיי, וגם לשמור על גמישות, אני זוכר. כן, הגמישות היא חלק מהעניין. היכולת לשנות ולהתאים את האוטומציה בקלות היא כוח, וצריך לשמר את היכולת הזו. טוב, אז אם אנחנו מסכמים את מה שעלה מהחומרים שבדקנו, נראה שהמסר המרכזי הוא שהעידן הזה שבו רק מומחי קוד יכלו לחדש ולשנות תהליכים דיגיטליים, אולי מתחיל להסתיים, או לפחות להשתנות. הכלים האלה של no-code ו-low-code פותחים אפשרויות חדשות כמעט לכל אחד, בכל עסק. מחשבה אחרונה כזאת, בהשראת מה שקראנו. אם המחסום הטכנולוגי באמת הולך ונעלם, כמו שאנחנו רואות כאן, אז איזו משימה ידנית, רוטינית, שחוזרת על עצמה בעבודה שלנו, או אפילו בחיים הפרטיים, איזו משימה כזו אפשר היה פשוט להפוך לאוטומטית מחר בבוקר עם הכלים האלה. מעניין. כי החומרים רומזים שהאתגר האמיתי הוא כבר לא רק היכולת הטכנית. הוא עובר ליצירתיות, לנחישות לזהות את ההזדמנות הזו ולפעול. השאלה היא לא רק איך, אלא יותר מה. מה אנחנו רוצים לשחרר מהידיים שלנו, כדי שנוכל להתמקד במה שבאמת, באמת חשוב.